יפה בין כרמים ושדות, עומד מגדל בין 5 קומות, ומי גר במגדל? בקומה הראשונה תרנגולת שמנה, כל היום בביתה על משכבה מתהפכת, היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת. בקומה השנייה גרה, כל היום היא מהלכת, עושה ביקורים כי בניה גרים בבתים אחרים. בקומה השלישית חתולה כושית, נקייה מגונדרת, על צוואר יש לה סרט. בקומה הרביעית גרה סנאית, בשמחה ונחת אגוזים מפצחת. ובקומה החמישית גר מר עכבר, אך לפני שבוע הרס חפצה ונסע. איש אינו יודע לאן ומדוע. כתבו דיירי המגדל שלט, תקעו מסמר מעל הדלת, וקבעו שלט בקיר, דירה להשכיר. והנה בשבילים, בדרכים בכבישים, אל הבית באים דיירים חדשים. ראשונה באה נמלה, לקומה חמישית עולה, קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. אם כן, שבי איתנו נמלה? לא אפשר. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אגור אני הנמלה בבית אחד עם תרנגולת עצלה? כל היום אני משכבה מתהפכת, מרוב שועיים, קשה לה ללכת. הלכה הנמלה ובאה ארנבת, חיש מהר עולה לקומה האחרונה, קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. לא אשב. השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב? אני אם ל20 ארנבות עם קוקייה מפקירת בנים. כל בניה גדלו בכלים זרים. כולם עזובים, כולם מופקרים. מה הלקחים מדומם ילדיי? נעלבה הקוקייה והארנבת הלכה לה. הלכה הארנבת, בא החזיר, קרא את השלט, דירה להשכיר. ואחרי שקרא את השלט, התגלגל ועלה ופתח הדלת. עומד ומביט בעיניו הקטנות, בכתלים בתקרה ובחלונות. באים מכל הדירות השכנים, עומדים מסביבו, מסבירים לו פנים. אם כן, שב איתנו? לא אשב. שכנים, אינם טובים בעיניי. איך אשב? אני חזיר, לבן בין אדונים מימי בראשית, בכפיפה אחת עם חתולה כושית. טפו, טפו, טפו. לא רואה לי ולא רואה לי. הלך החזיר, בא הזמיר, שר הזמיר בקול רינה. עולה הזמיר לקומה האחרונה, קורא את השלט, פותח הדלת, מסתכל בדירה, בכתלים בתקרה. החליט הוא פשוט
כמשק הרוחות בפרדס מלבלב, החליל, מנגינת החליל, לילה לענה, מנגינת החליל, למרבץ הדרים, מנגינת החליל, לאחי הקטן, מנגינת החליל להרים להרים, החליל, המקשיב לא יודע, ידו היטב, יאיר את הדמי, הוא יאיר את הדמי, הוא ירון או בצליל, כמשק הרוחות בפרדס מלבלב, החליל, מנגינת החליל, לילה לענה, מנגינת החליל, למרבץ הדרים, מנגינת החליל, לאחי הקטן, מנגינת החליל להרים להרים, החליל, המקשיב לא יודע, ידו היטב, יאיר את הדמי, הוא יאיר את הדמי, הוא ירון או בצליל, כמשק הרוחות בפרדס מלבלב, החליל, באים מכל הדירות השכנים, עומדים מסביבו, מסבירים לו פנים. והמטבח בעיניך? נאה. היה מסתרון בעיניך? נאה. אם כן, שב איתנו? לא, לא שב. השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב בשלווה ובנחת? וסנאית כל היום אגוזים מפצחת. כל פיצוחם עולה עד לב השמיים. איום ונורא, מחריש אותי. לאוזניי, מגילות וטעונות אחרים, רק לשירים ולמזמור. נעלבה הסנאית והזמיר הלך לו. הלך הזמיר, באה יונה. חישקל עלתה לקומה האחרונה. קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים עליה כל השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. מהמטבח בנה? מהמטבח, אך אינו מעובר.
שכרה יונה את הדירה, יום יום או מאי בחדרה. כך בעמק יפה, בין כרמים ושדות, עומד מגדל בן 5 קומות, ובמגדל גרים עד היום, שכנים טובים, חיי שלום.